אי אפשר לשבת בשקט ולתת למקורות לכרות פה את כל העצים. כבר פורחים נרקיסים בשמורות הטבע, מרדים נפרסים בשפלת החוף, כלנים וקרקור אלף גובה צבע, והחוק שאומר כאן אסור לקטור. האזור הזה שכולל את שלושה מרחבים שונים היום חי בזכות צינור נשימה דקיק, אפילו לא מסגרון, יותר דומה לקנה קש, שמאפשר את הקיום של אוכלוסיות של מינים בסכנת הכחדה חמורה, בין אם זה הצבעים שבסכנת הכחדה עולמית, ובין אם זה הצבועים למשל שבסכנת הכחדה אזורית. יש פה המון צבעים, יש פה המון תנים, יש פה כל מיני סוגים, יש פה צבע מלא, יש פה...